תסתכל על הסיטואציה. שני ערבים. מקווה שבעוד 30 שנה נוכל לדבר שנינו בערבית וכולם יבינו. מעולה. ובכל זאת תסתכל על הסיטואציה הזאת. שני ערבים על הבמה, קהל יהודי ברובו המוחץ, ויש פה קשב רב. זה לא היה קורה לפני שנה. עד כמה אתה חש ומרגיש שאחראי לסיטואציה הזאת? כאן או בכלל? אנחנו מקווים שהתהליך הזה יצליח, והשותפות שאנחנו מקדמים ברמת הקואליציה כרגע היא תהיה מגמה לעוד שותפויות ברמות שונות, קואליציה גם בכלכלה, בתעשייה, בחברה, בהשכלה, בכל תחום ותחום. בזה אי אפשר לחכות לשינוי בלי לעשות צעד אחד הכרחי ליצור מציאות חדשה ושינוי. תמיד דרשנו לעשות את השינוי בלי לצעוד קדימה ולדבר גם לעצמנו שאנחנו גם רוצים לעשות שינוי. דרשתם לעשות את השינוי וחיכיתם שהוא יגיע. כן, אז במקום לחכות לשינוי ואז תהיה שותפות, אז רע"מ באה ואמרה בוא נעשה שותפות שתביא את השינוי בסיכויים יותר גבוהים מאשר רק לשאר להתפלל ולאחל ולקוות. עם יד על הלב,